שר המודיעין אלי כהן, שלום. שלום רב. בוקר טוב ותודה רבה שאתה מצטרף אלינו. טוב, אתה חוזר מסודן, נדמה לי שזאת השאלה הכי מעניינת. מה עשית שם? עם מי נפגשת? מה הולך לקרות? קודם כל, בהחלט מדובר בביקור היסטורי. פעם ראשונה לאחר 72 שנה ששר ישראלי מגיע לסודן. אני פגשתי את הנשיא סודן אל בוראן ואמרתי לו שעד לפני שנה המרחק בין ישראל לסודן היה אינסופי. בזכות המנהיגות של נתניהו והאומץ גם של אל בוראן, המרחק בין ישראל לחרטום, בין נתב"ג לחרטום, הוא שעתיים וחצי בלבד. זה אומר שיהיו שגרירויות גם? זה אומר שאנחנו מדברים על נושא של הסכם שלום בין המדינות, ורק נציין שסודן הייתה מוגדרת כמדינת אויב. סודן שלחה חיילים להילחם עם מדינת ישראל. סודן, אגב, המדינה השלישית בגודלה באפריקה, עם יותר מ-40 מיליון תושבים, נמצאת במיקום אסטרטגי על חופי הים האדום, מדינה ששימשה ציר להברחות לחמאס. זה מקרי, אגב, שמי שמבקר שם זה שר המודיעין? היה איתי תת אלוף במילואים. רגע, אדוני השר, האם זה מקרי ששר המודיעין הוא זה שמבקר שם בבולטות כל כך גדולה, ולא שר החקלאות או שר התעשייה? לא, מכיוון שקודם... זה לא מקרי, מכיוון שקודם כל אתה מדבר על סוגיות ביטחוניות, על סוגיות מודיעיניות, הם מבינים שהיציבות האזורית היא חיונית, היא חיונית אגב לכלכלה. הרי תראה, אם אין יציבות, אם אין ביטחון, אין כלכלה. אתה לא יכול לבוא ולדבר על משקיעים, על פרויקטים משותפים, אם אין בנושא הזה ביטחון. ואני חייב לספר לך, שאתה רואה את, באותו פגישה, את רמטכ"ל סודן מן הצד האחד, ולידו, אתה רואה תת אלוף במילואים, מצה"ל, יושבים ומדברים על אסטרטגיית הגנת גבולות, לך אני אומר, היה צריך לשפשף את העיניים, לראות את הדבר הזה. אוקיי, כל זה בפן הביטחוני, אבל אנשים רוצים לדעת איפה הנציגים של משרד החקלאות, איפה הנציגים של משרד החוץ, איפה הנציגים של, אתה יודע, כל האזרחים, וגם איפה החתימה לשגרירות, מתי שגרירות סודן בתל אביב או בירושלים, לא משנה איפה, תיפתח, ומתי שגרירות ישראל תיפתח. אז קודם כל, אנחנו דיברנו שם על פרויקטים כלכליים, היה שם גם נציג משרד. בורח מהנושא של השגרירות. לא, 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 אני לא בורח על נושא של השגרירות. אין סיכום, נכון? על שגרירויות. ככה, בנושא של השגרירויות, יש שגרירויות, הדברים שצריכים לקרות עכשיו הם כדי... אין תאריכים? אין מועד? אנחנו מדברים על עוד מספר חודשים, לא נקבע עדיין תאריך מדויק, אבל נשיא סודן אומר לי בצורה הברורה, הסכם השלום בין סודן לבין ישראל הוא אינטרס של העם הסודני. אני מתכוון להוביל אותו. אמרתי לו, אדוני הנשיא, לא סביר שישראל יש לה יחסי מסחר עם מצרים, יחסי מסחר עם אתיופיה, ואין לה עם סודן. אני אגב רוצה לומר לך שאני הגעתי לשם, הבאתי להם גם מכל טוב הארץ, הבאתי להם פרי הדר, הבאתי להם שמן. הם החזירו לך איזה משהו נחמד. הם החזירו לי, אגב, אני חייב לך, אני הופתעתי, הוא הביא לי במתנה M16. M16? כן, M16, אגב, אמיתי, לא משחק. אגב, להעלות אותו לטיסה, הייתי צריכים לפרק את המכלול על מנת לבוא ולהעלות אותו. M16 מתנה, יש לך את זה בסלון עכשיו? לא. לא, יש את זה אצלי במשרד, אבל אני רוצה לומר למי שיגיע לי לביקור, לא לדאוג. פרקתי את המכלול, הכל בסדר, אז גם אפשר לבוא ולבקר אצלי, אבל זה בהחלט אירוע היסטורי. אבל השאלה היא, שנייה אני חייב לזה, אתה אומר לנו שאוקיי, דיברתם על ביטחון ועל גבולות ואסטרטגיה וחילופי מודיעין, שזה סופר חשוב למדינת ישראל, אבל האם לא מדובר כאן בעוד קשר, נקרא לזה ביטחוניסטי כזה, שושואיסטי, בין מדינת ישראל לבין משטר בעייתי קצת בסודן, הוא לא, אתה יודע, לא 100% דמוקרטיה. קודם כל זה משטר שהוא הולך לכיוון פרו-מערבי, משטר שאומר שהוא זונח את הדרך הקודמת של מי שהיה לפניו בתמיכה בטרור ובסיוע לארגונים ומיליציות כמו החמאס. לשמחתנו, האמריקאים מסירים אותם מרשימת המדינות תומכות טרור. כולל המשטר הנוכחי? המשטר הוא זורם? הנוכחי. כבר דיברתם עם המשטר האמריקני? אני אומר לך, אני התקבלתי שם בחמימות מאוד גבוהה. אתה מבין, שמגיע שר מישראל אחרי 72 שנה. עכשיו, סודן זה לא נמצא אי שם בקצה העולם. וממשל ביידן מעורב? כלומר, עודכן על הפשוט שלך שם? אנחנו נמצאים איתם בקשר, הם רואים, הם יודעים. אבל הדבר החשוב שהוא... לא, זה מעניין שכבר הספקת להתקן את מקביליך שם. לא, אני עוד לא התקנתי אותם, אבל הם כמובן מעודכנים, והם יודעים, ואנחנו נמצאים איתם בקשר שותף. אבל הדבר החשוב שהוא אמר לי, הוא אמר לי, השר כהן, האינטרס של סודן זה לקדם איתכם יחסים. עכשיו תסתכל. בכל הרבדים. בכל הרבדים. ואנחנו גם דיברנו על כך שאנחנו נקדם שלושה פרויקטים כלכליים. התהליך הולך כדלקמן. אחד, אנחנו, הם אמורים, יש חוק חרם בסודן כנגד מדינת ישראל. יש חוק שאומר, אסור לפעול ולהיות בקשר ולעשות מסחר והשקעות עם מדינת ישראל. אחד, זה ביטול חוק החרם על ידי סודן. שתיים, אנחנו קדים מסקר הבנות על שלושה פרויקטים כלכליים.
שלוש, הדבר המשמעותי, ההסכם בין סודן לישראל, טיוטת הסכם השלום, היא מתקדמת, וכאן צפוי, הייתי אומר, חתימה חגיגית בוושינגטון, בין סודן לבין ישראל. זה מתי הכיוון, זה קורה? זה יש כבר יעד? זה יקרה במהלך שלושת החודשים הקרובים. בשלושת החודשים הקרובים, כן, בוושינגטון תהיה חתימה, כאשר הכוונה, מצד אחד ראש הממשלה נתניהו, מצד שני הסודני, כן. ואז באמצע ביידן? וכן, באמצע ביידן, או, או מזכיר המדינה האמריקאי, מי שהאמריקאים החליטו, כן, זאת הכוונה, ובהחלט אני אומר לך, אם אני מסתכל על היציבות האזורית, יש לזה תרומה okay. חשובה. בוא נדבר קצת על מה שקורה כאן, יציבות תחלואתית, יש לו לקרוא לזה כך, אתה בממשלה, חבר בממשלה, אתם הולכים להאריך את הסגר? קודם כל, אנחנו רואים את הנתונים, ואנחנו רגילים לראות שאחרי שבועיים, שלושה שבועות של סגר, היינו רגילים לראות שיש ירידה בתחלואה. ומה שאנחנו רואים, שזה קצב הדבקת המוטציה, גורם לזה שיש ירידה, אבל הירידה היא מתונה. היא לא חדה כפי שאנחנו בנושא הזה רצינו. ולכן, אנחנו נקיים דיון, ויכול להיות שהסגר יוארך. אתה תתמוך בהארכת סגר? לנוכח הנתונים, אני שואל. תראה, כשאתה מסתכל על הנתונים, אנחנו רוצים לעשות הכל, למנוע מללכת לסגר רביעי. איך הגענו למצב הזה? אבל זאת השאלה, איך יכול להיות שחודש כבר בתוך סגר כזה או אחר, היו כל מיני ורסיות, אנחנו נמצאים עדיין במספרים מטורפים, 1,200 ומשהו חולים קשים. 1,200 חולים קשים. אלפי חולים שנדבקים מדי יום בתשעה, וזה חרף הסגר. זה קורה בגלל סיבה אחת, שאנחנו רואים שבקרב המוטציות ההדבקה היא מהירה יותר, ולכן יש כאן תחרות בין קצב ההדבקה של המוטציה לבין החיסונים. ואנחנו במדינת ישראל רואים את האור בקצה המנהרה. אני הולך לתת לך נתון שהוא חסר תקדים. נכון להיום, 50% מאוכלוסיית ישראל שהיא בת חיסון, התחסנה לפחות בחיסון הראשון. אם אתה לוקח את אוכלוסיית ישראל, מוריד את הנערים והנערות מתחת לגיל 16, מוריד את ה-600,000 איש שחלו בקורונה, כ3 מיליון ישראלים כבר קיבלו את המנה הראשונה, והמשמעות היא שאנחנו רואים את האור בקצה המנהרה. רואים את האור בקצה המנהרה, אבל רואים כרגע את החושך במציאות, אתה קם בבוקר, במספרים, הם חושך בעיניים. אני תוהה האם זה לא כישלון שלכם, במגזר החרדי, במגזר הערבי, בחוסר דיפרנציאציה, בחוסר אכיפה, בחוסר הטלת כנסות, you name it, הכל פוליטיקה. קודם כל אני רוצה לומר לך משהו. תראה מה הולך עם החרדים. מדינת ישראל תהיה המדינה המערבית הראשונה שתנצח את משבר נגיף הקורונה. איך אתה יודע? אני אגיד לך איך אני יודע את זה. יש וריאנטים שמדביקים בטירוף. קודם כל, לשמחתנו, גם פייזר הודיעו שהחיסון שלהם עובד כנגד המוטציה הבריטית וכנגד המוטציה הדרום האפריקאית. אתה יודע, באירופה מדברים על חיסונים באזור ספטמבר, אוקטובר, כאילו זה נראה כל כך רחוק. אצלנו אנחנו מדברים בסוף פברואר, יותר מ4 מיליון ישראלים, כל מי שרוצה יחוסן. אבל איך נלך לבחירות? אני יכול להגיד לך, אנחנו מדברים על עוד מספר שבועות. אדוני השר, איך אתה הולך לבחירות עוד חודש? קודם כל, אני הולך לבחירות. אפשר לקיים בחירות במצב הזה? קודם כל, להערכתנו אפשר לקיים בחירות, כי אני מעריך שמה שיקרה, תראה, הירידה בתחלואה חייבת להגיע. גם הנושא של הסגר. שתיים, בעניין האכיפה, אנחנו גם היום מתכוונים להעביר את הנושא של האכיפה, ואני אומר לכולם, המשטרה תמשיך לבוא ולפעול ביד קשה. אני מגנה כל תקיפה בנושא הזה של השוטרים. האכיפה תהיה שוויונית. מי שיפר, המוסד שלו צריך להיסגר, נקודה. כן, זה הכיוון עכשיו, סוגרים מוסדות? זה הכיוון. היום בשעה 4, אני מתכוון, היום בשעה 4 אחר הצהריים, מתכוון להגיע למליאה. אני אומר לאנשים, זה שאתם נשמעים להנחיות, זה לא סוגיה פוליטית. זה בנפשכם. אבל כן, ראינו את יהודה משי זהב לצערנו. תראה, אי אפשר להגיד את זה, שזו לא סוגיה פוליטית. ראש הממשלה והמפלגות החרדיות שעדיין דבוקות לראש הממשלה, אולי המפלגות האחרונות שעדיין מתחייבות ומצדיעות בדום, אין אומרות, אנחנו לא ניתן, לא מוכנים לכנסות, אנחנו לא מוכנים לסגירת מוסדות, אנחנו לא מוכנים לשום דבר. והקשר הזה שלכם בליכוד עם המפלגות החרדיות גם עולה לכם במנדטים. קודם כל, אני רוצה לומר לך שמי שהחליט, אולי הגיע הזמן לשנות כיוון. מי שהחליט על סגירת בתי הכנסת, ולא עשינו את זה מתוך אהבה, מי שהחליט על סגירת בתי הכנסת, אגב, שהובילה בזמנו גם להתפטרות של ליצמן, היה הליכוד. מי שאמר בנושא הזה למשטרה, לפעול בדין שווה לכולם, היה בנושא הזה ראש הממשלה. ואני אומר, אנחנו מקבלים את ההחלטות האחריות, ואני אומר, נכון שאנחנו רוצים קצב יותר מהיר בתחלואה, אבל חברים, בואו נתעזר בסבלנות, אנחנו לא אירופה. הקשר הגורדי שלכם, זה לא כמה חודשים. אנחנו רואים את האור בקצה המנהרה, אנחנו נגיע לזה. השר כהן, האם הקשר הגורדי שלכם, של ראש הממשלה, עם המפלגות החרדיות, אולי הוא צריך למה שנקרא לחשב מסלול מחדש? יכול להיות שהוא עולה לכם במנדטים? קודם כל, הציבור הישראלי כרגע לא במצב. אתמול שמעתי את יהודה משי זהב, שבאמת עבר טרגדיה אישית גדולה מאוד עם 3 מבני משפחתו ששילמו מחיר כתוצאה מהקורונה, והוא אומר די להסתה.
אומר שאתם... הוא גם אומר דבר נוסף, הוא אומר, אתם רוצחים ברשות התורה, נכון, הוא אמר, אבל אתם המנהיגים כושלים בזה שאתם... אבל אני שמעתי את מה שהוא אמר, והוא אמר, לא יותר מ-90% מהאוכלוסייה החרדית נשמעת, שאתה שומע גם את הרבנים, שאתה שומע גם... אני שואל פוליטיקה, אתה בורח לציבור, אני לא מתעסק עם הציבור, אני מדבר על המנהיגות הפוליטית. השיח צריך להפסיק באמת עם השיח הישראלי. אבל זה פוגע לכם במנדטים, אבל אני חושב משהו. אתה יודע, קל מאוד ללכת לשיח משסה, מפלג, מאשים את האחר. עזוב שיש משסה, אני שואל פוליטיקה, נטו, אנחנו בבחירות. הפוליטית היא אחת, אני חושב שאתה ראית גם את הנחישות של המשטרה במהלך השבועות האחרונים. המשטרה אין ספק, הממשלה נראית לי בעייתית. אז לא, מה זה הממשלה? הממשלה זה מקבלי החלטות, פתאום המשטרה עכשיו... מה זה המשטרה? לא. כלומר, אנחנו אמרנו בנושא הזה למשטרה, לפעול בצורה נחושה, לפעול ביד תקיפה, כי אנחנו רוצים... אתם תסגרו מוסדות? מוסד תורני שיפר את הכללים? מוסד שיפר את הכללים, שלא יישמע להנחיות, אנחנו נפר, אני אגיד לך משהו. אנחנו לא עושים את זה כי יש לו משהו נגדו. כי אנחנו רוצים להקטין את התחלואה, ואנחנו רוצים לצאת כמה שיותר מהר. העברנו גם תוכנית כלכלית, ואתה יודע, אני אגב, שמעתי גם את הדברים של שאול מרידור, ואני ערב משבר נגיף הקורונה, אני הייתי שר הכלכלה. ואני אגב ראיתי כמה מרידור, וכמה חלק גדול מפקידי האוצר התנגדו לבוא ולקדם תוכניות סיוע. יש להם טענות די, אתה יודע, די הגיוניות, שלא אי אפשר לשלוף ולשנות מספרים, לזרוק מיליארדים, אתה יודע, יש גם כלכלנים, אני יכול לומר לך, שאם היינו הולכים, אגב, מי שעשה פוליטיזציה, היה פקידי האוצר, היה בנושא הזה שאול מרידור, ואם היינו הולכים לפי המדיניות של מרידור, היו פי 2 ופי 3 עסקים יותר סגורים במדינת ישראל. ראינו שכל התחזיות שהם נתנו לא התממשו. לפני שבוע מוציאה קרן המטבע הבינלאומית בישראל ואומרת, הדירוג נשמר, הפגיעה הכלכלית בישראל היא קטנה יותר. יחסית, כן. אז, עכשיו תראה, ביידן נכנס לתפקידו, לא לפני תפקידו. הדבר הראשון שמחליט ביידן שהוא נכנס לתפקיד, זה לתת סיוע לעסקים. אז אתה אומר, אדוני השר, בסופו של דבר הפוליטיקאים מקבלים החלטות טובות, הפקידים מפריעים. אני אומר שמי שנמצאת עליו האחריות, זה הפוליטיקאים. מי שנותנים את הדין וחשבון לציבור, זה הפוליטיקאים. אם יש פקיד שרוצה להתמודד, זה זכותו. עד אז צריך לקיים את המדיניות. השר אלי כהן, תודה רבה. תודה לכם.